שאלה ששואל אותנו הצופה דני, אנחנו כאמור בשידור חי, והצופים שואלים אותנו שאלות תוך כדי. הוא שואל לגבי סוגיית הפליטים, זו הפעם הראשונה מאז תש"ח שבאמת אפשר לדבר על פליטים ערבים ולא פליטים במושגים המעוותים של אונר"א, העברתם למצרים. אני מוסיף על השאלה של דני, היום שמענו את אסיסי, נשיא מצרים, אומר שאם ישראל תעביר פליטים זאת תהיה הכרזת מלחמה נגד מצרים. שמענו את המלך עבדאללה אומר בגרמניה ממש הבוקר שהעברת פליטים לירדן היא קו אדום מבחינתה, ושאת הבעיות המוניטריות צריך לפתור בעזה וביהודה ושומרון. אחרי האיומים הללו, האם יש דרך שבה ישראל תוכל להפעיל לחץ על העולם, להכריח את מצרים לפתוח את הגבול ברפיח ולקלוט אליה את המוני העזתים? אני אגב מודה שאני לא הבנתי מאיפה הגיעה ההמצאה הזו. דרך אגב שסיפרו לי את זה, אמרתי, תגיד, אתם חושבים שהמצרים הם פריירים? נראה לכם שמישהו פרייר לקח את הבעיה שלנו? אני מזכיר שסאדאת השאיר לנו ברוב חוכמתו את הבעיה אצלנו, ואנחנו ברוב טיפשותנו חתמנו על הסכם והשארנו את זה אצלנו. כן. לכן אני בא ואומר, כל הסיפורים האלה זה עוד פעם, זו אותה התלהמות של חוסר רצון לשלם את המחיר. אי אפשר כרגע, אני לא יודע מה יהיה בעתיד, מה יכול להיות שבעתיד תהיה איזו קונסטלציה עולמית כזו שאנחנו פתאום נהפוך לנורא חזקים, ואז אפשר לעשות כל דבר. כרגע אנחנו צריכים לייצב את המצב ולשלוט בהם, ואף אחד אגב לא ייתן אחד, אני כבר אומר, לא ייתן אחד להכניס למצרים ולא לשום מקום, ואגב זה ממילא גם לא יעזור. מה שאני בא, ודרך אגב המצרים מבחינתם צודקים, הם צריכים לאבד את הבעיה אליהם. גם יותר מזה, זה שאנחנו נעביר אותם לרפיח, אז הם ישבו על הגדר בין רפיח לאילת, ויעשנו את המוות משם, הם עדיין יהיו צמודי גדר. אז זה מעלה את השאלה לגבי מדיניות פליטים רחבה, אנחנו יודעים ש-UNHCR, הארגון של האו"ם שמטפל בפליטים שלא קוראים לעצמם פלסטינים, אז הוא עוסק בין השאר בהעברה של פליטים למקומות חדשים בעולם שמוכנים לקלוט אותם, בסיוע להתאמות ולקליטה שלהם בכלכלה המקומית, באוכלוסייה המקומית. זה הפתרון, אולי להעביר אותם לרואנדה שכוללת פליטים אפריקאים. אני חושב שאנחנו לא מפנימים משהו. אנחנו פה החלשים. אנחנו על סף השמדה. אנחנו מול 2 מיליארד מוסלמים. צריך להבין, הכוחות האלה שמזיזים פליטים, הם לא נובעים מאיזשהו צדק. צדק לא מניע אותם. מה שמניע אותם זה כוח. והעולם בסופו של דבר, אני מבין שאנחנו חלשים, אז אין לו בעיה לזרוק לפה, ואנחנו בטיפשותנו עוד מקבלים פליטים, מסתננים, ואנחנו, בית המשפט העליון מנסה להכניס לפה בלי סוף מוסלמים. תקשיב, אנחנו פשוט נורא חלשים, אנחנו צריכים להבין את זה. אני לא רואה שום דרך להזיז, וכל הפתרונות המצחיקים האלה שמישהו יזיז לנו את הפליטים, או פליטים או את המוסלמים, זה לא יקרה. אנחנו צריכים לשלם את המחיר עוד פעם, כי זה נורא פשוט, ראינו מה המחיר החלופי. זה נורא פשוט, יש בין נורא והיום, שואה, לבין לא נעים, או קשה, או עצוב, אני לא יודע מה. אנחנו צריכים לבחור בקשה ובעצוב, אנחנו צריכים לשלם את המחיר. כי ראינו שאנחנו נקבל שואה, ודרך אגב, ופה אני רוצה אגב להגיד משהו נורא חשוב, שאנשים לא שמים לב אליו. ואפרופו אגב התגובה שלנו, אני שוב חוזר ואומר את זה כל הזמן. אנחנו צריכים להבין שאנחנו, אם אנחנו לא נעקור את החמאס מהשורש, עד הסוף, ונשלוט שם, מיד, לא נבזבז את הזמן על ביקורים של כל מיני מנהיגים מהעולם. יתחיל, ואולי כבר התחיל, תהליך חמאסיזציה, אני קורא לזה. מאוד מהיר של ערביי ישראל ושל הרש"פ. אז רגע, אני אתן לך להסביר עוד מעט מה זה חמאסיזציה, בהמשך לדברים שכתבת לנו ערב הרעיון הזה, אמרת, אם אנחנו לא נעקור את החמאס, יהיה חמאסיזציה. מה זה לעקור את החמאס, אילן? מה זה אומר בפועל? זה כותרת יפה מאוד, כולנו רוצים בזה, אבל בסוף מדובר בארגון, שיש בו אנשים אמיתיים שחברים בו, שחיים שם, שמאמינים בתפיסת העולם שלו, שהצטרפו אליו ארגונית. איך אתה... יש פה בין חוסר הבנה בסיסי פה. אני אגיד מהו. כל המוסלמים רוצים לחסל אותנו, אבל יש להם כל מיני דרכים. הם צריכים להבין שמי שבוחר בדרך של חמאס או דאעש הוא מת. ואז שימשיכו בדרכים אחרות. ומי שבוחר בדרך של פתח, תראה, בספר... לא, דרך אגב, שלא יהיה פה שום ספק, אני עוד פעם חוזר ואומר, אנחנו נצטרך, לא יכולים להשאיר אותם לבד גם לא עם פתח. פתח זה בסופו של דבר גם חמאס, זה לא משנה. אבל ההבדל הוא, יש הבדל קטן. אם יהיה תהליך חמאסיזציה, כלומר ערביי ישראל למשל, אתה רואה שערביי ישראל הם שונאים אותך, ואני כבר אומר רוצים להשמיד אותנו גם, לא אכפת להם, ישמחו דווקא, אבל הם לא הולכים, עדיין לא לוקחים נשק, הולכים לערוף לך את הראש, נכון? הטרנזישן הזה בין הקטע של ערבי שאתה יודע, שהוא חי איתך, לבין ערבי שיקח מחר גרזן וירצח אותך, זה החמאסיזציה. והדבר הזה יכול לקרות... אתה עושה פה הנחות לפתח לא, אני אומר, תסתכל רגע על המצב כרגע. לא, אני פשוט לא חושב שיש מקום להבחנה בהקשר הזה, בין חמאס לבין פתח. לא, אני אסביר לך למה אני מתכוון. קודם כל, היום אני מגיע אליך לפה, אתה נוסע ברחוב, אתה הולך הביתה, לבית שלך, הכל בינתיים עוד בסדר, נכון? אתה קולט, אני לא מדבר עליך, אני לא חושב על הצופים, אתם קולטים עכשיו שיש לנו פה 2.5 מיליון אנשים, שהם לא שונים כהוא זה מהאנשים של החמאס שעשו את זה. הם רק חיים בלי גדר פה.
למה אגב הם לא לוקחים עכשיו הלוא הם מוסים בכלי נשק, למה הם לא פולשים, קופצים עלינו עכשיו ורוצחים אותנו, כמו שעשו שם, למה? כי הם עוד לא עברו תהליך המסיזציה. ברגע שהם יעברו את התהליך הזה, כלומר הם יראו שהחמאס הצליח, הדרך שלו הצליחה, לא קרה לו כלום, נכון? לא קרה לו שום דבר, הוא ממשיך לשרוד באיזושהי צורה, אתה תראה מיד שכולם הופכים להיות חמאס, ואז הם הופכים להיות קיצונים פי כמה. זאת אומרת, הם עכשיו ילכו לבצע את זה. אנחנו חייבים, אז עכשיו אני חוזר לשאלה שלך, לא פספסתי אותה לרגע. מה זה אומר לעקור את החמאס? יש איזו טענה פה שחוזרת ואומרת, שמעתי אותה, שהחמאס זה אידיאולוגיה ואי אפשר לעקור אותה. בולשיט בריבוע. נכון שאי אפשר לעקור את האידיאולוגיה, זה נכון. אבל אפשר לעקור את החמאס, מה זאת אומרת? כמו שהיינו עד 2005. ב-2005 היה חמאס, היו אנשים שתמכו בחמאס, נכון? אבל איפה הם היו? הם היו בבית, קראו ספר, כתבו איזה שיר, לא יודע מה. אבל לא היה להם נשק, לא היה להם טילים, לא ישבו עם טילים בעזה, נכון? הם לא ישבו. הם היו תחת שלטון ישראלי, הם לא יכולו לעשות את זה. כמו שעכשיו עדיין, נכון לרגע זה, באזור יהודה ושומרון יש חלקים שאנחנו שולטים בהם, או לפחות יכולים להיכנס אליהם. בגלל זה כרגע יש לנו איזושהי שליטה. אנחנו חייבים להבין שרק שליטה בפועל. עכשיו תראה, האנשים האלה יחשבו בבית, יאמינו בחמאס. האידיאולוגיה שלהם תהיה חמאס. הם לא יכולים לממש את האידיאולוגיה. לחסל את החמאס הכוונה היא שאתה לא יכול לממש את האידיאולוגיה. אני לא יודע, אילן, שמע, אני חייב להחזיר את השיח ששמענו אותו הרבה מאוד בתחילת השבוע שעבר וקצת דאח, שמה שהיה לא יכול להיות. ואחד הביטויים שאני חשבתי שאנחנו נראה, זה באמת להתחיל לאמץ את הרטוריקה של הירושימה ונגסקי, לא ממקום של פצצות אטום, שזה לא רלוונטי באזור הגיאוגרפי שבו אנחנו חיים, אלא מהמקום של שבירה מלאה של הרוח. אמרת קודם, אי אפשר לעקור את האידיאולוגיה. אפשר לעקור אידיאולוגיה. המערב עשה את זה בעבר. זו לא פעולה קלה, זו פעולה שכרוכה באכזריות לא מבוטלת. השאלה היא, האם יש איזושהי תוכניות מגירה מהסוג הזה? אז התשובה שלי היא כזו. זה לא שאלה מוסרית. בוודאי שזו שאלה מוסרית. לא, מבחינתי. מבחינת רבים אני יודע שזו שאלה מוסרית. אני אצלי זה לא שאלה מוסרית, אני לגמרי איתך. לא, זה לא שאלה מוסרית וזו התשובה. אני ב-200% איתך. אבל אני טוען שזה לא שאלה מוסרית. אני טוען שזו שאלה שאנחנו לא יכולים לבצע כרגע אותה, מאחר שאנחנו בסופו של דבר גוף החלש בעולם. בוא רק נבין מה יכול לקרות. אם אנחנו ננסה להגזים, אנחנו עכשיו ראינו דוגמה לבית חולים הזה, נכון שבכלל לא אנחנו פוצצנו אותה, אבל לצורך העניין, אם אנחנו נעשה משהו שיראה בעיני העולם כרצח עם, באמת, אנחנו נהפוך בצ'יק צ'ק לדרום אפריקה וסרביה, ואז למעשה כבר הלך עלינו. אנחנו למעשה כבר גמורים. העולם מצטרף בעצם לערב יגיד, יאללה, בואו נפתור את הבעיה הזאת. בואו נספק לכם נשק, בואו נהיה נגדכם. אנחנו ברוך לא נורמלי. אנחנו נמצאים בבעיה כי אנחנו חלשים, אנחנו צריכים להבין את זה. אם היינו חזקים, כמו בעלות הברית ב-45, בכיף, אני אומר לך, אני איתך לחלוטין. לכן אנחנו צריכים לזכור תמיד, אנחנו תמיד צריכים להבין איפה אנחנו נמצאים. אנחנו משחקים משחק שהוא מצד אחד צריכים לשלוט בהם, מצד שני צריכים לשים לב עד איפה אפשר לטפל בהם. שאני איתך לגמרי ברמת הטיפול, כמה שאפשר, אם אתה מבין. אתה אומר, אנחנו לא מדברים על רחמים ומוסר, אנחנו גם לא מדברים על שאלת הכוח הצבאי, שאת זה כנראה יש כוח אש שמאפשר מילולית לשטח את עזה, אלא שאלת הגב המדיני שישראל תקבל מהעולם. צריך להבין, זה לא רק גב מדיני. אני טוען, אני חושב שאנחנו לא מבינים איך אנחנו עומדים. תקשיב, אנחנו מאוד מאוד חלשים, אנחנו יכולים במכה אחת להחליט אנחנו צריכים להבין רוב העולם הוא מוסלמי, הוא תומך בהם. אנחנו לא יכולים להיכנס למצב שאנחנו נהיה דרום אפריקה ואחרי זה סרביה. אני אומר עוד פעם, זה יכול לקרות לנו בצ'יק צ'ק. אז תן לי לסרטט לך רגע את המפה בהקשר הזה שנבין. דרום אפריקה בתקופת האפרטהייד הייתה מבודדת גם בגלל האסון המוסרי שהוא האפרטהייד עצמו, אבל גם בגלל שלדרום אפריקה לא היה מה להציע לעולם. אנחנו נמצאים בפרק זמן מאוד מאוד קריטי, ישראל מגבשת את מימוש פוטנציאל מאגרי הגז, לא רק שלה עצמה, אלא גם הולכת להיות בעלת הבית של הרשת שתזרים בצינורות או באמצעות מתקני הנזלה את הגז הטבעי לאירופה, לא רק שלנו, אלא של כל המזרח הים התיכון. אולי אפילו לבנון תצטרף לאירוע הזה אחרי שהיא תסיים למצות את מתקני השאיבה שלה. וכאשר מדינה נמצאת בפוזיציה הזאת, המוסר נזרק הצידה והמערב מתיישר לצד מי שזה משתלם לו. השאלה היא אם אנחנו ננקוט עכשיו מהלך... לא מסכים איתך לחלוטין בנקודה הזאת. אני סבור שעם כל הכבוד, בנקודה הזאת לא מסכים איתך. אני חושב שהעניין הכלכלי ידחק לחלוטין פה. אם אתה, זו טענתי, תקשיב, זו טענתי. אתה יודע, אנחנו מקרים פה על משהו עובדתי פה, כן? תיאורטי. אבל לטענתי, אם אנחנו נעבור את הגבול, אנחנו מהר מאוד, אנחנו לא נאמין מה יקרה לנו. אנחנו חושבים כנראה שאנחנו איזה, אתה יודע, משהו שמש העמים או משהו, אנחנו פשוט לא. אנחנו פשוט מדינה קטנה
שלמעשה העולם כבר די נמאס לו ממנה. למעשה העולם הרבה יותר היה מעדיף ללכת עם מוסלמים, כי המוסלמים זה הרוב, ובואו ניפטר מהבעיה. לכן אני אומר, אנחנו רואים היום גם בתגובות בעולם, אין כזו אדם מיוחדת למרות שביצעו בנו שואה. אז אני כבר אומר, אני מזכיר שעשו לנו גם שואה נוצרים, אוקיי? כן. אנחנו צריכים לזכור שאנחנו לא מהאוהדים בעולם, אנחנו צריכים להבין שארצות הברית כרגע תומכת, אבל גם בארצות הברית כבר קולות שלא תומכים בנו. לכן אנחנו צריכים, אני אגב אחרון התבוסתנים, אגב, שלא תבין, אני האחרון של התבוסתנים. אבל אני אומר שאנחנו צריכים לעשות את המלחמה הזו בצורה חכמה, כי אנחנו פשוט על הגבול פה. ואני לחלוטין, מבחינה המוסרית, אין לי שום בעיה מוסרית עם מה שאתה אמרת, אני כבר אומר. שום בעיה מוסרית. אבל אתה אומר, ההגבלות צריכות לבוא ממקום פרגמטי, רק פרגמטיות. והכרה במעמד הבינלאומי. אבל לחלוטין אני איתך, אין שום עניין מוסרי פה. תקשיב, האנשים האלה רוצים, קמים בבוקר, בוא נבין, המוסלמים באשר הם, קמים בבוקר וחושבים איך לחסל אותנו, אוקיי? ואחרי זה גם עוד עמים. כי האסלאם, וצריך לזכור, האסלאם זה דת שמחסלת דתות, כמו שגרמניה, הייתה מדינה שמחסלת מדינות. צריך להבין את זה, העולם עוד לא מבין והוא לא רוצה להבין, כי האסלאם הוא פשוט נורא גדול, אבל אנחנו נמצאים עכשיו בחזית. כן, נכון. עורך הדין אילן ציון, תודה רבה על הדברים. אני מודה לך, תודה רבה.